המזגן נשאר, נחלט לו. לא יודע איך להתחיל היום. מה לעשות? אתה יודע את ההתחלה. עכשיו נתחיל הסיפור של החול. היה. ספרים על... על זה הכי רואה. טוב, נתחיל... אני אתחיל עם הכלים, לזרום. חז"ל אומרים שצריך ש... הביטוי של דמותו של הרב הקשר החי עם הרב. הדבר הזה מאוד מאוד חשוב, זה חשוב באופן כללי, לדעת את תולדותיהם של גדולי ישראל. ובאמת, למשל, במשפטים, למשל, לומדים ספרי הרמח"ל דרך הקשרים, דרך השם, דעת ונות, אז מאוד מאוד כדאי לקחת ספרים ולקרוא על הרמח"ל. ואז זה סוג אחר של חיבור, גם
היה דורנו, כן? אז הרב אבינר חסיד מוכר. בניגוד הרב אבינר עשתה, אבל מומלץ, מי שנגיד לא יצא לו לראות, לשמוע את הרב אבינר, להיכנס, להיכנס לאינטרנט, לראות אותו, לשמוע שיעור ממנו, ועד שתקרא ממנו ספר, זה כבר אחר, זה כבר משהו אחר. הרב נבנצל שליטה. שיחות של הרב נבנצל. שוב, אם לא מכירים, זה משהו אנונימי, זה דבר אחד. אבל אם זוכים להכיר לשמוע, אז בעל השמועה עומד מול עיניים. אז ודאי שכשאנחנו מדברים על הרכות, שכמו שדיברנו היום בהזכרה, דובר היום בהזכרה, שמבחינתנו באמת, רכות שדירה מבחינתנו, ומורה דרך מבחינתנו לדור, לתקופה, לגישה והכל, אז יש עניין מיוחד לקרוא עליו, ללמוד עליו, על דמותו, על אישיותו, כי זה מאוד מאוד מחבר, מאוד מאוד מוסיף, מאוד מאוד מחבר, ואז אתה מקבל תמונה שלמה גם של, של הדמות ושל כל מה שקשור אליה, ומשנתה, והחיבור הוא חיבור מלא והרבה הרבה, הרבה, הרבה יותר, יותר חי. באמת חשבתי לנצל את ההזדמנות הזאת באמת להיפגש, לשים דגש בפגישה עם הדמות, כי שוב, משנתו אין סוף, אנחנו משתדלים להרבות ולעסוק בשיעורים ובלימודים עצמיים. עכשיו, הכלים שלנו לעניין הזה הם בעצם, שניים. ספרי, או יותר משניים, שניים שהם הרבה, ספרי הרב נריה, זה מאוד מאוד חשוב להכיר אותם, מי שעוד אני לא מכיר, וזה רק, זה לא כולם, אבל זה כולם הם מופיעים עכשיו, זה כבר בפריחה אחרת, אבל יש עוד ספרים, צבע כחול כזה, מוצא של הרפוק נראית ככה, כחול הספרים, והרב נריה עשה שני דברים, בספרים שונים ובתים שונים, מה שהוא עשה, זה היה מפעל, אחד מהמפעלים שלו. קודם כל הרב נריה היה תלמיד ישיר של הרב קוק. עלה לארץ, למד אצל הרב קוק. אני לא זוכר לא כל כך הרבה שנים, 4 או 5 שנים, שאז הרב קוק, אני חושב, היה קצת יותר, כל פחות, ואז הרב קוק נפטר. והרב נריה, ביד אומן, לא שמעתי את זה ממנו, אבל כך אתה מקבל את הרושם בתור כל מה שהוא עשה, הוא באמת רצה להוריד את הרב קוק לעם. כלומר, ספרי הרב קוק, אנחנו יודעים כולנו, מי שלא יודע ידע שהם קשים. הם קשים ללימוד, יש כאן שקצת יותר קשים, פחות קשים, אני אומר את זה בהמשך, אבל יש בהם קושי בשפה, בלשון, המשפטים הארוכים והמורכבים, הרעיונות, קשים. וממילא זה מרחיק, והרב נריה רוצה לקרב. אז הוא עשה את זה בשני דברים. בשני אופנים. א', באמת, לדבר... הוא עשה את זה... על ידי באמת לבוא ולהיפגש עם הדמות. הוא, גם מבחינת כנראה, הטיפוס הרב נריה השקיע המון בלהכיר את תולדותיהם בכלל של גדולי ישראל. ובספרים שונים, באופנים שונים, הוא פורס את דמותו של הרב קוק על ידי סיפורים. למשל, אחד מהדברים, לבוא ולהראות את הקשר בין הרב קוק לגדולי ישראל. ועד כמה גדולי ישראל העריצו אותו, או העריכו אותו, או סתם היו איתו בקשר, וזה מאוד חשוב לדעת את זה. כך גם אתה מכיר יותר את התקופה, ואת הרקע, ואת ההיסטוריה, כן? אז יש פה מה שלפנינו, טל הראייה, למתת שנותיו הראשונות של מרן. ממש מילדותו, דרך גידולן, והכל, ולימודותו זה, ולימודיו בוולוז'ין, וכו' וכו', ורבנותו בחוץ לארץ, וכשהוא עולה לארץ. אז הכלים שלנו קודם כל זה ספרי הרב נריה, ששוב, הם מטובלים בהמון סיפורים
בעיקר בסיפורים. יש ספר אחד שהוא מועדי הראייה, הספר שלי, אז זה יותר קשה, כבר הכריכה הייתה נייר, אבל אותו דבר כמו זה, מועדי הראייה. שמועדי הראייה, הדגש הוא על המועדים, על המועדים, ואז זה שני דברים. א', מלא סיפורים סביב המועדים, איך הרב קוק התנהג, ואיך הוא התפלל, ומה הוא עשה וכולי, כל מועד ומועד מה שייך, והמון המון ממשנתו של הרב קוק וקצת תלמידיו, אבל פה הוא עושה את זה בצורה, או שהוא אומר את זה בשפתו הוא, או שהוא מביא ציטוטים יחסית קלים, וככה בעצם משנתו של הרב קוק דרך ספרי הרב נריה הופכת להיות יותר עממית, יותר פשוטה וקרובה לכל נפש. ובאמת ספר מועדי הראייה, אני ממליץ אותו ממש, נכסי צאן ברזל בכלל, כולו. לקחת אותו שנה, שנתיים, פשוט עם המועדים לעבור עליו. מתחיל עם שבת, אחרי זה ראש חודש, ואחרי זה מתחיל ימים נוראים, סוכות, חנוכה, ט"ו בשבט, ממש כל המועדים, וזה נפלא, כי דרך זה נפגשים עם הרעיונות הכלליים, עם ממש מקבלים המון. וכמובן נפגשים עם הרב קוק, עם דמותו, עם מעשיו, עם צדקותו, עם קדושתו, הכל, הכל מכל כל. והיצירה הרבה יותר מאוחרת, זה היצירה הזאת, מלאכים כבני אדם, של שמחה רז, שהרבה מהסיפורים גם נמצאים בספרי הרב נריה, וחלק לא, הוא עשה גם כן מחקר והכל, וזה גם כן מאוד מאוד מקיף, עם הרבה פרקים, בלי סוף, ממש בלי סוף. זה ספר ככה, מי שרוצה למשל לפני המיטה, ללכת לישון, כמה סיפורים טובים. זה ספר מעולה. לא, אני לא טוב. כתב גם פירושים? נרדמים טוב, מה? כתב גם פירושים? לא פירושים. זה רק סיפורים. לא זה, הרב נריה, קרי. כן. בכלל לא כתב פירושים על הרב קוק? פירושים על הרב קוק? לא שידוע לי, אי אפשר להגיד את זה פירושים על הרב קוק. זה בעיקר ציטוטים מהרב קוק, אבל עם כותרות, ואם זה ארוך אז הוא עושה שלוש נקודות. הוא מאוד מאוד, אתם יודעים, עושה איזה ידידותי. מה? כן. ואז אתה מקבל המון המון יסודות במשפטו של הרב קוק, דרך המועדים, כל מיני, אתה מלא בדדוש, ממש ממש מלא בדדוש. רב, כולם קיבלו אותו? מי? ראש הרב ריק אמר שרק הבן שלו מבין כאילו מה שאתה אמר. אמר, רב ריק כאילו מחליט לכתוב מעצמו, זה בתוך יותר מהנשיא. יש בישיבות היום לא מוצאים ספרים בגלל שיש לו את הכוח. יש כתבים שלא מוצאים. בסדר? כן. זה היה מעולה מורכבות, אבל בהקשר הזה, זה לא... אין פה מה לעשות. זה ממש... ממש להביא את הדברים. אם אתה מכיר את פרשנויות, זה גופה זה, אז אתה מפרש ככה. אבל פה זה אפילו לא פרשנות. זה להביא את הדברים. טוב. באמת, הבאנו חלק מהסיפורים, אז כיוון שהציבור קרא, אז אני לא ממש... אולי קצת כן, אולי קצת כן, סתם. גם כדי ל... הציבור עבר על הדפים? בחציתו. מי עבר על הדפים? סתם, שנדע. מה? חלק. חלק. טוב, קיצור אני רואה ש... לא רואה אותה. אז אנחנו לקחתי שני דברים שדרך זה קצת... דרך זה קצת להתקדם ולהכיר. אז דבר ראשון באמת... כלומר, באמת מי שיקרא לאט לאט, כמו שאמרנו, מהספרים, וזה יגלה ש...
שהרב קוק היה, איך אומר, דבר ראשון, קדוש עליון. ממש ממש קדוש עליון. לא ידעת איפה למצוא את הדבר הזה, אולי נגיד מיינו. בקיצור, יש איזושהי אמירה שזכורה לי, לא יודע, לא נדייק בה, שהרב חרל"פ אחרי פטירתו של הרב קוק, הוא הגדיר את זה, הגדיר את גדולתו באופן כזה, הוא אמר שיש הרבה גדולי ישראל. בגדלות, באופן כללי, אפשר לומר שיש את הזמנים שבו האדם נמצא במה שנקרא מוחין לגדלות. נמצא בדבקות, נמצא בשיאים שלו, כן? אומר אצל הרב קוק, הוא כל הזמן היה בשיא. כלומר, הוא כל הזמן היה בגדלות, כל הזמן היה בגדלות מוחין, 24 שעות ביממה. מין אמירה כזאת שהרב חרל"פ ככה ביטא את הדבר הזה. אם נדבר על קטנותו של ילדותו של הרב קוק, אפשר להביא סיפור. בקיצור, יש סיפור על גיל 14, יש סיפור ממש על גיל 14 שהחברותא שלו סיפר שהם היו לפעמים לומדים עד מאוחר בלילה ואחרי זה היו עושים תיקון חצות, ויש שכבר בגיל כזה הרב קוק היה הרב קוק כבר אז היה ככה מלא, כלומר, ממש הגיע לידי בכי וזה, בתיקון חצות, והוא מאוד התפעל. זוכר אני ליל משמר אחד, אופייני את תכונתו של גוזל, למדנו בצוותא מסכת חולין. אנחנו קצת מעמלנו וישב ומוסחנו בנותינו. והוא אמר לי בכל רבוי סוד... מי זה? הנה. הסופר אברהם... מי היה שם? הסופר אברהם שוער, שואל, שהיה, למד בחברותא וממש בימי נערות. בימי בין המצרים, מי שהגיע שעת חסות היה אברהם יצחק, הוא אך נער כ-15 שנה. סוגר את הגמרא, אנחנו יהודים שנינו מעל הבימה, שהיינו יושבים בלילה ולומדים, והיינו הולכים אצל התנור הגדול, חולצים את נעלינו ויושבים על הקרקע ועורכים תיקון חצות. אברהם יצחק היה נושא קולו בבכי ומתמוגג בדמעות. הוא בוכה וגם אני עיניי דומעות וליבי חם בקרבי. פעם אחת שאלתי לתומי, מדוע אתה בוכה כל כך בעריכת תיקון חצות? גם אני אוהב מאוד את ארץ ישראל וגם נפשי נחשפת לעלות לארץ חמדה זו, ואבי, אבי שלי בוודאי, ובוודאי שהוא מתגעגע אל הארץ. אברהם יצחק נכנס לתוך דבריי, וענה לי בתמימות טבעית כל כך, עד שנעתקו מילים מפי, כי נפתעתי מאוד למענה לשונו. הן אתה והן אביך אינכם כהנים, ואילו אני אין כהן אנוכי. אז מה שאני כהן, אז אני קשור לבית המקדש, ולחורבן בית המקדש, ואני יותר מצטער. גיל 15 שנה. הרב, איפה היה לו את החיבור הזה לארץ ישראל? ואיפה זה התחיל אצלו כל ה... לא,
לא יודע כרגע להגיד בדיוק את הזה, גם לא עד עכשיו לעבור על הכל. מה, הבית, מרב? ברור, באופן כללי, שזה גם מהבית והתפתח החיים הזה. אני לא יודע כרגע לצאת בדיוק ציוני דרך פרטניים, כן? לא זוכרים לסיפורים בדיוק מותנים, איך זה בדיוק התפתח. יש עוד סיפור, אני עושה את זה פה, אם הגענו לזה, אנחנו עכשיו קצת נזרום. כן. אחד מתלמידי הרב קוק קראו לו רבי שמעון סטרליץ, זכרונו לברכה, הוא נפטר יחסית צעיר, ואם תראו באורות התשובה הצהובים, יש בסופם מסה מאוד תמציתית אבל מאוד מאוד טובה, שסותרת את עניין התשובה ומראה את החידוש ואת הייחודיות של התשובה במשנתו של הרב קוק שלו, של הרב שמעון סטרליץ. אז פה יש תיאור, מספר, לא נעמיד כרגע בכל השמות שלא מוכרים, מישהו בשם רבי שמעון סטרליץ, שהוא החליט פעם לראות את סדר תיקון החצור של הרב. אז התלמיד היום, אין לנו כזה דבר, התלמיד מתגנב לחדר של הרב. דרך אגב, מאוד מאוד ממליץ להגיע לבית הרב ברחוב הרב קוק בירושלים, להגיע לבית הרב. הרב לא יודע שאני מגנב. מה? הרב לא יודע שאני מגנב. להגיע לבית הרב, ויש שם מוזיאון, ויש סרט יפה שם. יש סרטים, יש הרבה דברים, יש את החדר עצמו של הרב עם הכיסא, שבעצם רואים אותו הרבה פעמים בתמונות, רואים אותו יושב על הכיסא, אז רואים בעצם את הכיסא שם מאחורה, אז הכיסא. קיצור, מה? קיים? כן. קיצור, אז הוא מתאר שהוא, כיוון שידע שהרב נוהג ללמוד בשעות לילה מאוחרות ובשעות בוקר מוקדמות בחדר הספרים הקטנים שבביתו, שיראה בדעתו שזהו החדר שבו הוא גם עורך תיקון חצות והתחבא שם תחת הספה. והנה הגיעה שעת חצות, הרב נכנס עם דיפנר קטן, התיישב על הרצפה והתחיל בסדר התיקון המקובל. פתח בשקט ובהתעקפות, אולם כעבור דקות מספר כבר פרצו מפיו כינים והגה והיא ועיניו זלגו דמעות רותחות. ככל שהדבר נמשך, התרגש הרב יותר והתייפח בבכי, עד שרבי שמעון לא יכול היה לעמוד בעומק הכאב, ליבו התכווץ מצער, והוא לא עצר כוח להישאר עד הסוף. והפלולית שבחדר התחמק ויצא ממחבואו וברח החוצה. כך הוא מתאר. בכלל, היום כשראיתי את הסיפור, שמופיע פה, איפה זה? הנה, רשפי יש, בעמוד הראשון. בואו נקרא את זה. מספר רבי אברהם צ'אט, שבצערי אני לא מכיר את הדמויות, לא יודע להגיד עליהן, עוד בבית רבנו ביפו, בין המקום, הרב עולה, והמקום הראשון שהוא גר, ושם הוא רב, יפו וסביבותיה, יפו והמושבות. עוד בבית רבנו ביפו כבר הייתי כבן בית ובכי בהליכותיו, ביתו של רבנו היה מהיחידים וכולי. הייתי שמח ומושב להתבונן יום יום במנהגיו הקדושים. אהבת ישראל וארץ ישראל מילאו כל חדרי ליבו בשלמת קודש. עבודת השם שלו הייתה בהתלהבות עצומה, מי יוכל לתאר את הקידוש שלו, והיה העת שיוכל לצייר את ההבדלה, ושלא ראה התרגשותו העצומה ברשפי אש קודש, כשעמד והבדיל בין קודש לכל מוצאי שבת קודש, לא ראה התעוררות של קדושה מימה. כשהיה מגיע למילים ושפר מים בססון, היה רוקד וצועד, וכך היה ממשיך שעה ארוכה בדבקות עילאית. היום ראיתי את זה, אמרתי הרב שלומי, זה לא פייר. הישיבות שלנו הפכו להיות ישיבות ליטאיות, ישיבות יבשות, זה לא הרב קוק. אם אנחנו תלמידה של הרב קוק, צריך פה לעשות איזשהו שינוי בזה. הרב קוק, זה תראו בכל הספרים בהתחלה,
היה לו, היה לו חיבור גדול מאוד, נקרא לזה לליטאיות, כלומר ללמדנות ולבית מדרשו של, של אגר"א וולוז'ין, כן? אבל כידוע, אמא שלו הייתה מבית חב"ד. והוא היה ישן, שמו עליו, היה ישן, שמו עליו את כיפתו ולוטה של הצמח צדק, אחד מהדמורי חב"ד. היה ישן בלילה כבר מלנגי, לא זוכר, או מגיל אפס או זה, עוד לפני בכלל גיל של, של דארט, כן? היה ישן עם כיפתו של הצמח צדק. צריך להבין שיש פה דברים עוד עמוקים ושורשיים, אבל בקיצור, החיבור שלו לחסידות הוא עוד מבית אבא, זה מופיע בכל הספרים. היה הולך לאיזה מגיד חסידי של חב"ד, היה שומע תורות של חב"ד. זאת אומרת, החיבור ממש מקטנות היה לחסידות וכל עבודת השם החסידית, וכמובן זה בא מנשמתו וכו'. אם היינו בנושא של, של תיקון חצות בירושלים, אז יש תיאור שאנחנו תמיד מביאים אותו בהקשר של או, או של יום בירושלים, או של תשעה באב, של, יש תיאור של הרב חבלה. זה באמת משהו מיוחד במינו. קודם כל זה באמת, זה הזמן להזכיר את אחד התלמידים הגדולים, שגם מוזכר היום בזה, זה היה הרב חבלה, שהיה גם כן קדוש עליון מצד עצמו וגדול בתורה וכו'. מדהים לראות, יש ספר, לא הבאתי אותו, הד הרים. הד הרים זה מכתבים של הרב חבלה לרב קוק. וכל כך צריך לקרוא על הרב חבלה כדי להבין מי הוא היה, ואחרי זה צריך לראות את ההתבטלות הטוטלית של הרב חבלה לרב קוק. פשוט התבטלות, שזה לימוד שאנחנו לא מוצאים היום רב ותלמיד והתבטלות, משהו באמת לא, לא, לא מהעולם הזה. והרב חבלה, הרב חבלה מתאר את, את הזיקה באמת המיוחדת, כמו שראינו כבר מנערות שהייתה על הרב קוק לירושלים, אבל יש פה, הנה, געגועים לכותל. אז יש פה קודם כל תיאור שכשהוא היה, הוא היה בשוויצריה, אז כותב הרב חבלה, ויושבו בשוויץ והיה יכול להשקיט רעיונותיו ומיית לבבו עד שהיה פועל בציורו שהוא נמצא בפועל ממש אצל הכותל המערבי. הייתה לו איזושהי עבודה מיוחדת, עבודה רוחנית, שהוא מדמיין ופועל, ושוב אנחנו לא יודעים כל כך מה זה אומר, אבל שהוא נמצא בכותל המערבי. והדברים כמוסים ממדים, וזה נראה מה כמוס ממדו. וכל כך הייתה נפשו עורדת לכותל המערבי עד שנדר נדר, שביום שהוא בא לירושלים לא ייכנס לשום בית לפני שיבוא לכותל המערבי. כך כן היה יום ג' אלול, זו גם שנת פטירתו, אבל בשנת תבעת, כשעלה לירושלים, ביקש מכל ההמון הגדול שיצא לקבל את פניו, שילכו לביתם ושהוא צריך לגשת למקום אחד. ואני הלכתי איתו לכותל המערבי. והגיון המבואות נתקבלו פניו ומלמל מה ידידות משכנותיך השם צבאות, הצלפה וגם פלטה נפשית, ובבואו שם קרה קריאה והתייפח בפנים, ואמר תפילות וכו'. היו איזה פעמים שבאמצע הלילה, אומר הרב חבלה, אמר לי שרוצה לצייר, והסב טיולו לצד העיר העתיקה עד שהגיע פנימה. ואמר, כיוון שנינו קרובים לכותל המערבי, אבא נגע שם. ושוב התייפח בפנים, היה חוזר לביתו ואמר, היה לנו טיול טוב, ככה. וכאן יש את התיאור שהרב חבלה כותב כך. הוא אומר, הרב מתגורר בלונדון. ובאיגרת שהוא כותב לו, הוא כותב לו כך. עוד בחודש חשוון די אשתקד, נצטוויתי לכתוב לו, וכשהוא אומר נצטוויתי, הכוונה שהיה על הרב חבלה באיזשהו גילוי, איזשהו חזיון, איזשהו גילוי שמיני, ואיך, איזה מילים ללכות. נצטוויתי לכתוב לו להודיעו כי נשגבה ונפלאה היא למאוד הידבקות מחשבתו בכותל המערבי. זאת אומרת, היה פה איזושהי עבודה רוחנית של הרב שהוא יוצר איזה קשר נשמתי עם הכותל המערבי. תשוקתו הגדולה להידבר בשכינה שלו זזה עושה רושמים נוראים, כך נאמר להרחלה. והחובה מוטלת על מרן שלא להפסיק
את תשוקתו אל הכותל הקדוש. ושוב נכתב, יועיל לכוון בתפילותיו להמשיך הלילה לחולה הקדושה ואור תורה, וידבר מחשבתו בכותל המערבי כאשר נצטוויתי מכבר לעוררו על זה. ושוב, ונאמר לו, כך נאמר לרב חבלה בחזיון, והנה נפש רבך משתוקקת מאוד להיות אצל הכותל המערבי, ולפעמים על ידי רוב השתוקקותו שהוא מכוון בנפשו, כאילו הוא אצל הכותל המערבי, הנה נפשו היא באה באמת שמה, ושואבת משם כל רעיונותיה ומחשבותיה. הוא מתעלה מאוד באותה שעה לאיש יותר גבוה ורם בירת השם, וביטול עצמיותו לפניו ידברך שמו. כך מוסר רב חבלה. אחד הספרים היותר סתומים, היותר נעלמים של הרב קוק, זה ריש מילים. זה באמת ספר מאוד מאוד סתום, שכל כולו על האותיות העבריות ועל הניקוד, וכשהרב חבלת מקבל את זה, אז הוא כותב לרב קוק שרואים שהספר נכתב מתוך צינור ישיר בין הרב לארץ ישראל. כך הרב חבלת כותב על ריש מילים. עכשיו הזכרתי עוד דבר, זה באמת, זה תורה שבעל פה. אחד מצאצאי חסידות קומרנה, שהיה לי איתו קשר לפני הרבה שנים, אז טיפוס מאוד מאוד מיוחד, לא שגרתי, אז הוא אמר, דיברנו על הרב קוק, הוא אמר לי שאצלהם במשפחה יש שני סיפורים על הרב קוק. הרב קוק ככה במסורת, דבר אתכם על יהודים ממאה שערים, עכשיו בבית שמש. מתוך לב מאה שערים. זה אומר לי ככה, אומר לי סיפור אחד, האדמו"ר מלילוב, שקודם הוא נפטר, שקשור למשפחה של אותו יהודי, האדמו"ר מלילוב היה בברית שהרב קוק היה סנדק, כשהוא חזר מהברית הוא אמר, רואים שבסנדק יש גילוי לב. ככה האדמו"ר מלילוב. אז הוא עצמו עובדו של יון, והאדמו"ר מלילוב מעיד. אז הסיפור עובר סנדק, הוא אומר, הסנדק היה הרב קוק. רואים של הסנדק, כאילו מיליון. זה סיפור אחד. סיפור שני, שהוא ככה סיפר בצורה, הוא מאוד התפעל מהסיפור, לראות על הדקדקנות ההלכתית של הרב קוק, כך סיפור שעבר. שבמקווה, הרב קוק היה מפקיר את המגבת, כדי לחשוש אולי המגבת היא מבחינת בגד שכשהוא מתנגב ובעצם מתעטף בה היא חייבת ציצית. אז הרב קוק היה מפקיר את המגבת. כך מסורת שעברה דרך מאה שערים. כן. עכשיו בהמשך פה הבאנו אולי, שוב, נקרא את זה ביחד, זה רק להתרשם, פשוט להתרשם. המטרה שלנו, איך לומר, להתחבר ככה לרב קוק ולנשמתו, הייתי אומר. כותב הרב קוק, חדריו, זה הספר הזה, יש פה הוצאה יותר חדשה קצת. וזה בעצם פרקים אישיים של הרב קוק, שהוא ממש כותב על עצמו, כי את רוב כתביו הוא כותב על העניינים, על הנושאים. אבל כותב ממש על עצמו בלשון עליו, אני, אז יש לנו פה בעמוד השני, אז בואו נקרא ונראה איך הרב קוק כאילו מעיד על עצמו, איך הוא חי. הוא כותב, איני יכול לזוז מהדבקות האלוהית, ועל כן אני מחויב להשתדל שאראה את האור האלוהי ונעומו בכל מילי דרשות. כן, כשאנחנו מדברים פה על קדושה, שהקדושה מתפשטת לא רק למצוות, לתפילה שהם עצמם קודש, אלא בכל מיני דרשות, בכל דיבור ובכל מעשה ותנועה, בין של עצמי, בין של אחרים. עכשיו, מה זה אומר? איך בונים את זה? זה צריך לחפש בספריו של הרב קוק. אני אומר כרגע בסוגריים, כי גם אני לא מספיק מבין בזה, וזה דברים שצריך המון להעמיק בהם, אבל
מסתבר שהרב קוק היה לו איזושהי דרך, לא יודע להגיד אישית, אבל משהו שהוא ודאי פיתח גם בתחום, נקרא לזה בתחום עבודת השם או הדבקות. למשל, יש אמירה, אני חושב שהוא אחד מאדמו"רי קומארנה שהייתה חסידות מיוחדת מצד עצמה, שהוא יצר לעצמו ייחודים, בלשון הקבלה נקרא לזה, ייחודים על 100 או 200 מילים, שבמילים האלה, לכל מילה היה לו ממש ייחוד עם שמות קדושים, ואלה היו המילים שהיה משתמש כשהוא היה מדבר, גם שפת חול. וככה כל דיבוריו היו בייחוד. וכל הדיבורים שלו היה כל כולו דבק עם ייחודים, שאנחנו בכלל לא יודעים מה זה אומר המילה ייחודים. עכשיו, לי די ברור שהרב קוק שהוא כותב פה בכל מעשה ותנועה, בכל דיבור, אין הכוונה לזה. כלומר, זה לא זה, זה משהו אחר, זה דרך אחרת, זה תפיסה אחרת וכדומה. כמובן שיש בזה המון מרגישות, שיטות, פיתוחים, אבל רק כדי... וכאן בחומר להרגיש את גילוי האור העליון דרך צינורות האמת והצדק בכל התורה כולה, גם בפשטיה ובהוויות ההלכתיות והפלפולים. וזהו הטעם מה שאני נוטה תמיד לצדד את הפלפול באופן ההגיוני הרעיוני, שיש בו גם כן רגע שלם. פה רואים שהרב היה, לא רק מפה רואים, מהכל רואים, שאצל הרב, איך לומר, חוכמת הרגש או חוכמת הלב הייתה דבר מאוד מאוד דומיננטי, מאוד מאוד מפותח, שהוא, אז אומר הרב, הוא רצה לשתף את רגש הלב בתוך הלימוד, למרות שהלימוד הוא שכלי, אתה עושה בזה סוגיה, אבל הרב מצא את הדרך שהלב יהיה כל הזמן שותף לעניין, והכל מתוך נטייה פנימית, שאני חפש בכל לב, שהאור האלוהים בתענוגו ואורו יהיה מגולה לכל, ושהכל יתעדנו ויתענגו בו. וענייני צריך תמיד אימוץ תמידי שלא לזוז ממעלה זו, ולהרבות את אורה ולסול יפת מסילתה, ולהכליל את כל דרכי הלימוד והנהגה בדרך כללי זה, שהוא אורח צדיקים ההולך ואור עד נכון היום. שוב, יש פה הרבה מה לנסות להגיד אפילו בזה, אבל רק להתרשם שאנחנו מדברים בקדוש עליון עצום, שהוא כל הזמן נמצא בעולמות עליונים, במובנים האלה. בואו בהקשר הזה נראה את הפסקה שהבאנו אותה למעלה פה במאמרי הראייה. מאמרי הראייה, ספר נוסף של הרב קוק, שהוא יותר ספר, גם מאמרים שהתפרסמו בעיתונות דווקא, ולכן חלק מאמרים יותר בלשון יותר, דווקא יותר קלה, וכל מיני דברים גם עוד שהוא כתב, אנחנו נשים במאמרי הראייה. אז יש שם מסה על הקודש. וכאן אנחנו באמת נוגעים באחד הנקודות שהרב קוק מתפתחות מאוד מאוד בהמון מקומות. בחרנו להביא את הדבר הזה כי יש פה משהו תמציתי וחשוב מאוד. נקרא דבר ראשון דווקא את הפסקה השנייה, פסקה ו'. כותב הרב, וצריך לנסות לחוש גם את החידוש של הדבר, ודאי בזמנו, גם בזמננו, הגיע הזמן לפרסם בעולם שהקודש, האידיאליות העליונה, הראויה להיות נחשפת מכל צדיקים ומכל ברי לב, הוא יונק מהחול. כלומר, סוגיית הקודש והחול היא אחת הסוגיות המרכזיות בהקשרים שונים, והחידוש של הרב הוא שאם באופן רגיל, שגרתי, הקודש והחול הם נתפסים כדברים נוגדים, ואדם קדוש מיד נצייר אותו כפרוש, נבדל, לא עוסק בענייני חול וכדומה. הרי שהרב בא ומתחיל לסלול דרך שקשורה לגאולה ולתפיסת הגאולה, שהקודש והחול הם לא דברים מנוגדים, והם דברים שצריכים למצוא כיצד הם מתחברים. הרב כאן מבטא את זה, הקודש יונק מהחול, כמו שהצומח יונק מהדומם, וכמו שהחי והאדם ניזון ממשהו למטה ממדרגתו בהוויה. אז הקודש הוא ודאי למעלה מהחול, אבל הוא יונק מהחול, הוא קשור אליו ויונק ממנו. ואז יבוא התור בעולם שרוח הקודש ושאיפת הקודש יהיו הגורמים האדירים לבניין העולם ושכלולו. ויסור אז מהעולם, כשעשינו איזו נקודה מאוד חשובה כללית מה שעכשיו הוא אומר,
יסור אז מהעולם אותו המצב של המערה העתיקה הרובצת עליו, המתבטא במאמר הפילוסופי המוסרי של החסיד בחובות הלבבות, רבנו בחיי בחובות הלבבות, שכל מה שמוסיף העולם יישוב, מוסיף השכל חורבן. כן, זאת אומרת, וכאן אנחנו מגיעים דרך זה לנקודה מאוד משמעותית, מאוד מורכבת, מאוד שמלווה אותנו כל הזמן. זה בניין אב נפלא לראות את תורת חוץ לארץ ותורת ארץ ישראל. תורת חוץ לארץ שבאה ומתפתחת בתוך חוץ לארץ, שדוגמה אליה, אחד מגדולי הראשונים, אחד מספרי החובה והיסוד במוסר חובות הלבבות, כן? שהוא אומר שכל מה שמוסיף העולם יישוב, מוסיף השכל חורבן, והפוך. זאת אומרת, השכל מבטא את הרוח, השכל זה החלק הרוחני שבאדם, כן? והעולם זה החומר, נוגדים אחד השני. אתה רוצה להיות שכלי רוחני, אתה חייב להיות יותר פרוש, יותר נבדל, לא לעסוק לא בפועל ולא ברוח, לא לעסוק בעולם, ביישוב. אלה דברים סותרים. שאתה צריך להבין שזאת אמירה שמלווה את עם ישראל ובונה אותו מוסרית, בונה אותו בחוץ לארץ 2000 שנה. 2000 שנה. והרב קוק בא ואומר, כאשר עם ישראל חוזר לארצו, אז בהדרגה, זה לא שמיד אנחנו כאלה, אבל חלק ממה שמתפתח בתורת ארץ ישראל, בארץ ישראל, התורה שמתפתחת, כן? זה הנושא הזה, אז אומר רב קוק, שיסור אז מהעולם אותו המצב של המערה העתיקה, הרובצת, זה מערה, זה כללה, שרובצת על העולם. עכשיו, אז בעצם מה אתה אומר בדברי הרב קוק? שמה שהחובות הלבבות אמר זה אמת לאמיתה, זה לא שזה לא נכון. אנחנו חס ושלום לא חולקים על תורת חוץ לארץ, אבל אנחנו כן אומרים שתורת חוץ לארץ מתאימה למה? לחוץ לארץ. וכאשר אנחנו עוברים לארץ ישראל, אז באמת הדברים מתחילים להשתנות. כן? הוא אומר, הגיע הזמן לפרסם בעולם, שזה אז, כן, הוא אומר, אז יבוא התור בעולם, זה יבוא, מתחיל לבוא, מתחיל להיווצר, יסור אז מהעולם. עכשיו, זה חלק מהמורכבות, שזה תהליך, זה הדרגתי, זה לא שאנחנו מיד נמצאים בתור. בהקשר הזה, תמיד אומר, ידוע לנו שאנחנו, האמרה, שהגאולה היא כמעה כמעה, נכון? כאלת השחר כמעה כמעה. כתוב בכל התור בשם הגר"א שהגאולה כמעה כמעה, זה נכון ביחס לכל תחומי הגאולה. כלומר, יש תחומים שונים, יש את הארץ שנגאלת, עם ישראל נגאל, קיבוץ גלויות, התורה, יש כל מיני תחומים שהולכים ובעצם נגאלים. ואומר, מדויק שם בדברים, שהכמעה כמעה זה באופן רוחבי על התחומים, וכל התחומים הולכים ומתפתחים. אז זה לא כאילו בנוי בדווקא שלב על גבי שלב, כלומר למצות נגיד את גאולת הארץ, ואז יתחיל גאולת הזה, זה לא הולך ככה, כן? אלא הכל כמעה כמעה. בתוך הכמעה כמעה הזה זה מעבר, זה מעבר כתהליך, זה לא בבת אחת. אז לא בבת אחת שמיד כל המערה הסתלקה, זה תהליך. עכשיו, כתהליך ממילא זה מורכב, זה תהליך שאנחנו צריכים ללמוד אותו, ואנחנו נמצאים בדמדומים כאלה, וחלק ממנו קיים, וחלק ממנו לא קיים. ואנחנו צריכים להבין שהמהלך הזה הוא מורכב, אבל זה בעצם חושף אותנו, חלק מהמורכבות של העניין, שמצד אחד אתה לומד את המון ספרים, אבל מצד שני חלק מהספרים זה תורת חוץ לארץ. אז מה כן היום, ומה לא היום? זה דבר לא פשוט. ובאמת פה צריך את הכתפיים של הרב קוק, שהרב אגיד לך, תשמע, הנה, זה למשל דוגמה, זה האמירה המאוד מוחלטת הזו, של ניגודיות בין החומר לבין השכל, בין הרוח לבין הגוף, כן? היא דבר שלאט לאט, זה בעצם כללה, אבל כשזה היה כללה וזאת הייתה המציאות, אז צריך להיות נאמני למציאות הזו. ומי שהיה באמת עוסק בחומר, אז היה נוגד את הרוח. אבל לאט לאט שאנחנו הולכים ומתקדמים בשלבי הגאולה, המהרה הזאת הולכת ומסתלקת. ולאט לאט אתה רואה שזה באמת הדברים לא סותרים. כן? ופתאום
היכולת הזאת, לא זוכר מי אמר לי ש... כאילו, על איזה רב חרדי, עכשיו הוא ביטא את זה, לא זוכר איך, כאילו, כשאתה בא מהעולם החרדי, משקפיים של תורת חוץ לארץ, אתה אומר, מה, יכול להיות כזה דבר שיהיו רבנים והם יהיו בצבא? צבא זה כל כולו גוף, עוצמה, גבורה, זה יכול להיות. זאת אומרת, כשאתה בא מתוך עולם, זה מושג כזה, זה לא מסתדר, זה לא יכול להיות. אבל לאט לאט מתפתח ציבור ומראה שזה אכן כך. כלומר, בני ישיבות גם נמצאים בצבא וגם מתפתחים בתורה, וחלקם הופכים להיות רבנים, ורבנים גדולים, ותלמידי חכמים ענקיים, שביניהם יש לנו רבנים בציבור שלנו, שהם מגדים, ואפילו מחתים, והם רבנים. אז לא סותר. אז זה דוגמה נפלאה לחלק מכל מה שאנחנו נמצאים, לכל התהליך, הגאולה שאנחנו נמצאים, והרב קוק עוד מזמנו סולל לנו את הדרך המורכבת הזאת, ובאמת היא מורכבת, שאנחנו לומדים גם את הדברים של הרב קוק בספרים קודמים וכולי. רגע, אז בגלות כאילו יש לנו לשלב את התורה? לא, הרב קוק, אומר הרב קוק, בגלות באמת, באמת מה שהחובת הלבד כותב זה אמת לאמיתה. ברור, החובת הלבד לא צריך את ההסכמה שלנו. זה ברור שדברי גדולי ישראל זה אמת לאמיתה. החידוש של הרב קוק להבין שזה אמת שנבעה מתוך אותה מציאות, והיא שיקפה ממנה את המציאות הזאת. אבל היום שאנחנו בגאולה צריך להבין שהמעבר שעם ישראל עובר מהגלות לגאולה, זה מעבר עם המון משמעויות, זה לא רק משהו טכני כזה. עד עכשיו היינו באירופה, היינו בשטיבלך, היינו בעיירות, במזרח, בארצות המזרח וזה, מרוקו וזה, חזרנו, אבל שום דבר לא השתנה מעבר לזה שבמקום להיות שם אנחנו בארץ ישראל, התורה וכל החיים ממשיכים בדיוק אותו דבר. לא ולא ולא. זה מה שבא ואומר הרב קוק. תורת ארץ ישראל אומרת שהרוחניות משתנה. עכשיו שוב, זה אנחנו עמלים ללמוד במשך כל השנה, אז אי אפשר כרגע להרחיב את הכל, אבל הרציונל הבסיסי, המציאות הרוחנית של עם ישראל משתנה, עם הרבה הרבה השלכות, הרבה השלכות שנוגעות ממש לחיים, לגישה לחיים וכולי. בסדר, שאי אפשר כרגע באמת להרחיב. פסקה ה', הקודש צריך שיבנה על יסוד החול, כי החול הוא החומר של הקודש, והקודש הוא לא צורה, חומר וצורה, כמו גוף ונשמה. וכל מה שיהיה החומר יותר איתן ומוכשר, תהיה הצורה יותר חשובה. בא ואומר הרב קוק, באופן כללי, אנחנו צריכים להבין, עם ישראל כעם בונה את החומר, החומר נבנה, ובהתחלה רק החומר נבנה. בהתחלה, כל, איך נאמר, תינוק שנולד, ואחרי זה גם מתגדל. אז בהתחלה הוא... בהתחלה... אז כוחות החומר מתפתחים, אבל הוא עדיין תינוק, הוא ילד, מה מעניין אותו? מעניין אותו סוכריות, מעניין אותו זה, אחרי זה מעניין אותו, אני יודע, אופניים, אחרי זה מעניין אותו כל מיני דברים, נכון? בהתחלה החומר מתפתח, בענייני החומר מתפתחים. אתה יודע שיבוא הגיל, יבוא השלב, שתבוא הדעת ותתחיל יותר להיכנס, והגוש חומר הזה שהולך ומתפתח עם כל הכוחות, פתאום יתחיל לקבל צורה באמת של קודש. בהתחלה הכל חול, הילד גדל, כן, היום הילדות הרי ממשיכה גם לגיל הנערות וכו'. אבל באיזשהו שלב, אדם עומד על דעתו, וכל ההתפתחות הזאת, אז היא לא הייתה לשווא. עם כל העוצמות שהתפתחו וכוחות החיים שהתפתחו, עכשיו הדעת מתחילה להיכנס, והתורה והקדושה מתחילים להיכנס. ואותו דבר אומר רב קוק במובן הלאומי. העם עכשיו, דיברנו על זה בהזכרה, העם עכשיו בונה בחומר. וכוחות החומר מתפתחים, וכשהם מתפתחים כלאום ולא כזה, זה בא עם כפירה וזה בא עם המון טומאה והמון... אבל בתוך כל הטומאה הזאת, מה מתפתח? מלמד אותנו הרב קוק איך להתבונן בעיניים מיוחדות. מה מתפתח? כוחות חיים באומה מתפתחים, כולל הספרות. אז מצד אחד אומר הרב קוק, יש ספרות ממש טמאה, אבל ספרות מתפתחת, כוחות ספרותיים מתפתחים, זה כוחות. וכאשר הנשמה תופיע, ואין לנו מושג בדיוק איך היא תופיע,
אבל יש רמזים ברב קוק, זה גם יכול להופיע יחסית מהר כאילו באיזה אופנים מהירים יותר. פתאום כל הכוחות האלה יבואו ויתמלאו בנשמתיות, יתמלאו בקדושה, ואז יתגלה הקומה השלמה. אבל כשאתה עדיין לא נמצא שם, ואתה רק רואה את רק את החומר עם השיגים שבו, זה מאוד קשה. הרב, אולי כאילו הספרות, זה כאילו חלק מה... לא יודע, מודרניזציה כאילו, לא חלק מ... חלק מה? כאילו חיקוי כזה, לא יודע. בסדר, אז רב, עדיין, זה עם ישראל חוזר והכוחות מתחילים להתפתח. יכול להיות שחלק מזה זה חיקוי, וחלק מהחיקוי זה באמת מה שלא טוב. אבל אם זה שזה לא טוב, אבל יהודים מתחילים לעסוק יותר בספרות, מה שלא היה כל השנים. בגלות זה לא היה, פחות היה. עכשיו מתחילה להיווצר יצירה, אז נכון. עכשיו, אז לא לכן, פה זה חלק מהמורכבות. לכן, זה לא אומר שאנחנו הולכים עכשיו לקרוא כל רומן וכל זה. זה השקפה שאנחנו מאמצים איך להתבונן על המציאות. אנחנו כאנשי קודש ודאי לא לוקחים שום דבר שהוא תמה ולא טוב ואסור. זה פשוט. אבל רב קוק בא ואומר איך נכון להתייחס למרחב הזה. ורב קוק פה, מה שנקרא עבודת הבירור, כאילו, כן, העלאת ניצוצות, או כן, לראות את הנקודה הטובה שקיימת, החיובית, שמתפתחת במהלך הזה. אז אתה מפתח זיקה חיובית למכלול בגלל הנקודה הטובה. זה לא שאתה נמצא שם. אתה לא, זה הרב קוק קצת ביטא את המורכבות הזאת. אז מה, אז הלכת להיות בתוך אוהלים עם כל מיני דברים, אני יודע מה, לא טובים שיש שם? לא פשוט. כן, לא. לא, מאוד לא פשוט. אז אותו דבר, ודאי שאנחנו לא באים והולכים לקדש את הכל כמו שזה. זה לא הכוונה. לא לקדש רומנים ודברים אבל עם כל זה מתפתחים כוחות שאם אתה מבודד את ה... יש בפיזיקה, זכור לי מלפני 20 שנה, מושגים בסיסיים, אז אתה מדבר על אנרגיה, אתה מדבר על וקטור, אתה מדבר על כיוון. האנרגיה היא אנרגיה. יכול להיות שהכיוון שלה יהיה שם, הכיוון שלה יהיה לשם, אבל האנרגיה היא אנרגיה, נכון? אז יש מתפתחת אנרגיה של חיים בעם. כרגע הוקטור שלה, הכיוון שלה, בהרבה ממנו, הוא פסול. אז ודאי שאת הפסול אנחנו לא מקדשים, ואנחנו לא נמצאים שם, ומתרחקים משם. אבל כשאנחנו מתבוננים בזה, אבל אנרגיה מתפתחת, כוחות, חיים מתפתחים. ואז א', התפקיד שלנו, להיות חלק מהכוחות האלה, עם הוקטור האחר, אדרבה, לקחת כוחות, או להיות, דמה, להיות שחקן בתיאטרון, ולעשות את זה בקדושה, ולהיות סופר, לעשות את זה בקדושה, ולהיות זה סתם בתחום האומנות יותר, כן? אבל לא משנה, כל דבר, ולעשות את זה מתוך תורה, לפי ההלכה, בקדושה, אז אתה חלק מאותה אנרגיה שמתפתחת, כן? אתה לא חי בבודד, כן? זה חלק ממה שמתפתח בעם, באומה, אבל אתה בא ו... בא מתוך קודש. זה אתה. אבל בהסתכלות על מה שקורה ומתחולל, אז אתה יודע להגדיר לעצמך, העם מתחיל להבריא, מתחילים, כן, מתפתחים בו כוחות, חיים, עם כל מה שמשתמע מזה וכל מה שמתפתח מזה, אדירים. ואתה מאמין שכמו שילד, אמרנו, בסוף דעתו, הוא עומד על דעתו, ואז כן? אותו דבר העם. בסופו של דבר העם יעמוד על דעתו ויתחבר לקודש. כן? ואז כל כוחות החיים האלה יקבלו, יוארו באור הזה של הקודש. אומר הרב, כל מה שיהיה החומר יותר איתנו מוכשר, תהיה הצורה יותר חשובה. טוב, אנחנו לא נספיק את הכל. יש פה פסקה, מי שלא ראה, פסקה קצרה, נחזור לקודש של הרב, קדושה של הרב, אומר, בילדותי הייתי מרגיש סרחון של בית הכיסא מבית התפלות של הגויים, אף על פי שהיו לכאורה נקיים מאוד. אומר, הרב היה עובר ליד, לא, הרב שלומי מתנגד זה, וזה נכון, לא לקרוא זה כנסיות, כנסיות זה לכאורה, כנסת. לא יודע, בית תפלות, בקיצור, בית תפלות שלהם,
שהכוונה למה שכדי שנבין פשוט מה אנחנו מדברים עם הכנסיות, הוא היה מרגיש פיזית סרחון. כמו שכאילו אתה עובר ליד זה ושיש שם לפעמים גינות, גינות ופרחים והכל, הרב היה מרגיש מסריח, פשוט מסריח, באף, מסריח. איזה קדושה זאת, אי אפשר להבין את זה, איזה רמה של קדושה זאת. כן, הוא אומר, לכאורה היו נקיים מאוד, עמדו בתוך הגן של עצים נטועים, הכל פיקס, הכל מטוקטק, נקי, מצוחצח. הוא כתב את החדריו הזה, כאילו, בתקווה שיראו את זה? האמת היא שאני לא יודע מי בדיוק היום מישהו, דור, מתכוון, כאילו, אני לא יודע, אני לא זוכר כרגע את ה... בדיוק את ההיסטוריה. לא כתב אישי לא נפתח. כנראה. מה, רשום בין תוכן של הרב וזה, לא? כן, זה בכלל, באופן כללי, באופן כללי, אני אחפש פה משהו, סתם פסקה באקראי. כי... הנה, הרב למשל כותב, באוויר עד ארץ ישראל אפשר להתעלב במחשבה מופשטת, להניח להשכל והציור לעשות את פעולתו במנוחה, והננו בטוחים שמאחר שכוונת החושב רצויה בעיניו וליבו לשמיים, שרק ממקור הקודש שערי עליו הרוח, אחר כך מוצאים כל הגיונות מהירים באותיותה של תורה שמותה שבעל פה. אף הוא כותב כאילו על הדבר, אפשר. אני ואני ממליץ לכולם לחוות את זה, הוא כותב את עצמו. זה פסקה למשל, זה ברור שהוא כותב את עצמו. כי כך באמת היה כתיבתו של הרב קוק. וכך אני נוצל את זה באמת להפגיש, לא לכולם הדברים מוכרים. ישנם שמונה קבצים, עכשיו כבר אפילו את... כן, שלושת הקבצים האלה, שמונה קבצים, שאלה יומנים, לא יומנים, מחברות אותנטיות של הרב קוק. הרב קוק כתב בצורה זורמת, כלומר, היה בא לו רעיון, היה כותב, היה מתעורר, היה כותב בצורה זורמת, והבחינה הזאת הרבה פעמים אין שום קשר בין הפסקאות, זה לא ממש מסביב, בין הפסקאות. והספרים האחרים של הרב קוק, אורות הקודש, אורות, זה הכל ליקוטים מתוך המחברות האלה של הרב קוק שנלקטו לפי נושאים בסדר מסוים, במבנה מסוים, כן? וכמו שהסתרת, לא הכל התפרסם, יש דברים שעוד לא התפרסמו, כן? אבל סתם צריך לדעת שככה זה בנוי. אז השמונה קבצים זה הדברים ממש אותנטי, מילה במילה מתוך הסדר והמחברות של הרב, ויש עוד כבר קבצים שעוד שהתפרסמו. טוב, לחלק השני בכלל לא נגיע, אז אני רק אסיים פה בעוד סיפור שהבאנו בהתחלה, שוב, פה זה כבר נוגע ככה לראות כאילו את החיבור של הרב קוק, גם כן לארציות, לארץ, או לפעולות חומריות. אז יש פה שני סיפורים, אחד בעמוד הראשון, לדמיין את זה, זה משהו, זה, בימי הקיץ נוהג היה רבנו לרחוץ בימה של יפו. הגישה לים הייתה מתנהלת בכבדות, כן, חולות שלמים, חולות. כשהיינו דיונות כאלה לעבור אותם, כשהיינו עוברים משטרה החולות, והנה, באחד הימים, בלכת רבנו בדרך גבעות החול, ואני מתלווה אליו, לפתע פתאום התכופף בהשתתחות על החולות, ונשקם באהבה יוקדת. דמיין את זה. מה? דמיין את זה ככה, הולך לו, אבל כל כולו בקדושה. והוא הולך ומתחבר לחולות האלה, ופשוט נשק אותם, חבק אותם. רוחי נסערה, מספר, רוחי נסערה בקרבי למראה חזיון קודש זה, בהשתפכות נפש, אהבתו הלוהטת לאדמת ארץ ישראל עד כלות הנפש. ויש פה סיפור נוסף, איפה זה מובא פה? או איך שהוא לא הובא פה. יש פה סיפור מפליא, מפתיע. איפה זה?
על התפילה. אולי בזה באמת נסיים, כי הייתי להיות מאוחר. הנה. זה כן, זה באותו מקום, באותו... סוד שיח. יש כזה? תכון עמוד לפני האחרון. נוסיף הרב חבלק, מספר, בקיץ תרפ"א יצא הרב לנופש להר טוב, ובאתי לבקרו שם, והמשכנו בסוד שיח עד שעה מאוחרת בלילה. והנה בבוקר הרגשתי שהרב מתאחר בתפילתו, ולא עוד אלא שלא כדרכו, שלא לעסוק בשום דבר לפני התפילה. ראיתי שהוא ניגש אל בעל האכסניה, והתחיל לגלגל עמו שיחה על ענייני גידול צמחים ואיזה עצי פרי ניתן למטוע בסביבה. רק אחר כך הלך להתפלל. האיחור והשיחה גם יחד נפלאו לי מאוד. הרחבתי עוז בנפשי לשאול את הרב לפשר הדבר. ותשובתו הייתה, בבוקר זה התלהטה בליבי תבערת צמאון לאל חי, עד שחששתי לקלוט הנפש בתפילה. כלומר, הוא כל כך היה בדבקות שהוא חשש, שאם מתוך הדבקות הזאת הוא יתפלל, הוא ימסור את נפשו, כלומר, הכוונה שהוא ימות. נפשו פשוט תברח החוצה. נאלצתי להקטין את יכול רגשי הקודש, בירידת המחשבה לעניינים מוחשים מעשיים. אז הוא אסף בצמחים, בעצים, ככה, להנמיך את ה... יש סיפור, לא זוכר איפה זה מופיע, הרב רב שלמה זלמן אוירבך, זצ"ל, כתוב שמה שאחד מהדברים שהוא היה עושה כדי להתחזק, איך לומר, במוסר וביראת השם, היה הולך עם החברותא שלו מדי פעם, רב שלמה זלמן אוירבך עם החברותא שלו, בישיבת עץ חיים, בירושלים, היו הולכים לבית הרב, מציצים דרך החלון, איך שהרב לומד, חוזרים ללמוד. זה היה מבחינתם חיזוק בעירת שמיים ולימוד. וגם שם מסופר, סיפור אחר. טוב, בקיצור, סיפורים, איך אומרים, בלי סוף. כל זה באמת רק לטעום. רק איך הגדרתי לעצמי שהמטרה של הערב הזה, זה כדי שאני אצא מפה עם הרצון לקרוא עליו וללמוד עליו. ולהתחבר אליו, ושוב אני פותח, אני מסיים מה שפתחתי, שזה מאוד מאוד, איך לומר, התמונה היא שונה, או הזיקה, כשאתה לומד את דבריו, ככל שאתה קראת, אתה מתחבר, אתה קשור, אתה קשור בקשר של, איך לומר, של אהבה, של הערצה, של התחברות, אז גם כשאתה לומד את הדברים עצמם, זה הוויה אחרת, זה מקום אחר, זה לא משהו אנונימי. לכן מאוד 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 מומלץ, ממש מומלץ, לקרוא על הרב קוק, כל הספרים של הרב נריה, שזה, ספר הזה, לקרוא עליו, להתרשם ממנו, להיות ככה מלא ממנו, כדי שבאמת הזיקה תהיה שלמה, ובאמת שנזכה ללכת בדרכיו, להעמיק בהם, וכמו שאמרנו גם אחרי הצהריים, שנזכה להוסיף את האות שלנו בתורת ארץ ישראל, מתוך העמקה וכל דבריו של משנתו של מהר"ן הרב זצ"ל. אמן.